יש לי ממש יום מקסים. מה שלומכם חיות נחמדות? הכל בסדר? כן. איך אתם מרגישים? בסדר. אתם יודעים מי זה מיץ פטל? לא. אתם יודעים? לא. וכל החיות אמרו לא ולא. תגידו. לא ולא. מה, אתם לא יודעים? לא. ממש מוזר. מעניין מי זה. יש לו בית עם תריסים בצבע ווילונות בצבע צהוב וחלונות ירוקים. ממש מוזר. טוב, אני הולכת, תכף אחזור. להתראות. ובאותו יום אתם יודעים מי עוד יצא לטייל, חברים? מי? איזו חיה נהדרת ומפחידה. יש לה רעמה ענקית והיא שואגת. אריה, רוצים להכיר את האריה? כן. בבקשה. והאריה יצא בבוקר. רס. בוקר טוב. שלום לכולם. מה שלומכם חיות נהדרות? הכל בסדר? כן. הכל בסדר? כן. אני חבר שלכם, נכון שאנחנו חברים? כן. אז תגידו לי מה שלומכם? יופי. חיות, אולי אתם יודעים מי זה מיץ פטל? אתם יודעים מי זה מיץ פטל? לא. וכל החיות מה אמרו? לא ולא. מה, אתם לא יודעים מי זה מיץ פטל? לא ולא. אבל אריה, יש פה עוד חיה שגם שואלת מי זה מיץ פטל. מי זאת החיה הזאת? מי זאת החיה ששאלה מי זה מיץ פטל? ג'ירפה חמודה. אנחנו כולנו מחפשים אותך. בואי אלינו ג'ירפה. כן, אני כבר יוצאת. שלום. שלום לך ג'ירפה. מה זה? איזה חיה? מי זאת החיה הזאת? מה? אריה? שלום לך אריה. שלום. את יודעת אולי מי זה מיץ פטל? ממש לא. את רוצה ללכת אולי לחפש אותו? ולמצוא ולגלות מי זה מיץ פטל? רגע, תן לי לחשוב. מה אתם אומרים חיות? ללכת לגלות מי זה מיץ פטל? כן. אתם רוצים גם אתם לגלות? כן. אתם רוצים שביחד נלך אליו הביתה? כן. אז בסדר, אז אריה, אני מסכימה. את מסכימה? כן, אני מסכימה. והאריה והג'ירפה הלכו לבית של מיץ פטל, וכל החיות היו בשקט. בוא נראה אתכם.